חס? תודה. נמצא איתנו כאן שי קיפניס, הבן של מי שכתב את השיר הבא. זכינו גם בשיר של קיפניס היום. כולם מכירים? אנחנו לא רואים אותך. אבל אם אתם כולכם שמים לב, הרציונל זה כל אחד גדיה זה איזה רוע על רוע על רוע על רוע. נכון. ואילו אצל אבא. וזה הכל עיבודים מהמקור שהוא בכלל היה בארמית. אנחנו שרים את זה במאה ה-17 וה-18 בסדרים בגולה. זה הבינה בביטריזם. והכל על רוע, על רוע, על רוע, על רוע. ואני ישבתי כמעט על הברכיים של אבא, ששאלתי אותו, זה היה בבית הסבא, בליל הסדר, מה הם עושים אחד לשני? אז הוא אמר, זה באמת לא בסדר. וזה הדליק לו ניצוץ, והוא החליט להפוך את כל הקערה על פיה, הפך את הרציונל, למה הכל רע ורע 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 ורע. כולם, אף רבה, ילכו ויעזרו אחד לשני, ומזה יצא גבע רם על ראש החלטי. יאללה!